טוב, שבת נקרא בעזרת השם, ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה. כותב לנו רש"י, וזה רש"י מפורסם מאוד, לא היה צריך לומר אלא וילך הרנה. למה מזכיר לי את היציאה של יעקב מבאר שבע? מרש"י להגיד שבחו של יעקב אבינו, שכל זמן שהצדיק בעיר הוא עודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא הצדיק מהעיר, פנה עודה, פנה זיווה, פנה הדרה. באמת, נתעכב רגע על דברי רש"י האלה. כל זמן שהצדיק בעיר, הוא עודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא הצדיק מהעיר, פנה עודה, פנה זיווה, פנה הדרה. על מי השפיעה היציאה של יעקב אבינו מבאר שבע? מי היו התושבים בבאר שבע באותו הזמן? אם לפני 50 שנה באר שבע היה ירד פיתוח, אז לפני 3,000 שנה מה היה? מי היה גר שמה? כולם היו גויים שמה. יציאתו של יעקב אבינו מבאר שבע עשתה רושם. על מי עשתה רושם? מי הכיר את יעקב אבינו? היה אדם אלמוני. זה אחד. שתיים, למה התורה כותבת לנו שיציאתו של צדיק עושה רושם דווקא אצל יעקב אבינו? הרי ראינו גם אצל אברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. למה שמה התורה לא כותבת לנו מלמד שיציאתו של צדיק עשתה רושם? יצחק אבינו גם ראינו שעבר ממקום למקום, לא כתוב שיציאתו עשתה רושם. יעקב אבינו יוצא מבאר שבע והולך לחרן, מלמד שיציאתו של צדיק עושה רושם. הוא עודה, הוא זיווה, הוא הדרה. אז שתי קושיות יש לנו. קושייה אחת מתורצת וחברתה. היה הבדל עצום בין אברהם אבינו ויצחק ליעקב אבינו. מי היה אברהם אבינו? כולם הכירו אותו. נקרא בשם אברהם העברי. למה אברהם העברי? הוא היה בעבר אחד וכל העולם מה היו? מעבר אחר. היה לו הכנסת אורחים בחינם. מי שבא, אוכל, שותה, מברך ברכת המזון והולך. מי לא בא לשם? כולם הכירו את אברהם אבינו. אברהם שעובר ממקום למקום, היציאה שלו עושה רושם לא בגלל שהוא צדיק, בגלל שמה? הוא אדם מפורסם. אדם מפורסם שעובר ממקום למקום, כולם מרגישים את זה. יצחק אבינו, אבימלך מה אומר לו? לך מעמנו, למה? כי עצמת ממנו מאוד. היה לו גמלים, חמורים, שברים, לא היה חסר לו שום דבר. אדם כזה עשיר שעובר ממקום למקום, פשוט שהיציאה שלו עושה רושם. מי אמר זה בגלל שהוא צדיק, היציאה שלו עשתה רושם? אבל יעקב אבינו לעומת זה, מי היה יעקב אבינו? אשתם יושב אוהלים, יושב בבית המדרש ולומד, לא מקושר לאף אחד, אף אחד לא מכיר אותו. כשהוא יוצא, אף אחד באמת זה לא מעניין אותו. אבל אתה רואה שהתורה לא כותבת ככה. מלמד שיציאתו של צדיק מה? עושה רושם. כל זמן שהצדיק בעיר הוא עודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יעקב אבינו שיצא ממקום למקום ונהיה רושם כל כך גדול, תדע לך, לא בגלל שהוא היה עשיר, לא בגלל שהוא היה מפורסם. למה היציאה שלו עשתה רושם? בגלל שהוא היה צדיק. לכן דווקא אצל יעקב אבינו כותבת לנו התורה, מלמד שיציאתו של צדיק עושה רושם. ועל מי באמת עשתה רושם? אז יעקב אבינו, למרות שלא היה מפורסם, ולמרות שלא כולם הכירו אותו, אבל היציאה שלו עשתה רושם על עצם היקום, על עצם התושבים שהיו שם. כל זמן שהצדיק בעיר, המקום מבורך בגללו. איך כותבת הגמרא במסכת תענית? כל העולם כולו ניזון בשביל מי? בשביל חנינה בני. וחנינה בני די לו במה? קו חרובין מערב שבת לערב שבת. כל המזון, כל השפע שיש בזכות מי? בזכות חנינה בני. יעקב אבינו שהגיע לחרן, כל השפע שהיה, אומר לבן לכל אותם האנשים, כל השפע הזה בא בגלל יעקב אבינו, תשאירו אותו פה עוד 7 שנים, למה אם הוא ילך השפע שלנו ירד? עצם המציאות שהצדיק חי, עצם המציאות שהצדיק נמצא באותו מקום, הוא מגן על הדור, הוא מגן על אותם התושבים שנמצאים סביבו. מלמד שיציאתו של צדיק עשתה רושם. גם עם כל האנשים שגרו בבאר שבע, מי היו? אנשים פשוטים, גויים. אבל הנוכחות של יעקב אבינו, גם אם לא הכירו אותו, לא דומה לזמן שיעקב היה בחרן לזמן שיעקב יצא מחרן. לכן כתוב לי, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אבל יש הסבירו בצורה אחרת. תראו, יש היום הרבה אנשים מקיימים מצווה לנסוע לדובאי, נכון? מי שלא נסע לדובאי, לא קיים מצוות 400 חדשות בארץ ישראל, לא יודע, התרחב עד דמשק, לא כתוב עד דובאי.
כולם היום נוסעים לך לדובאי, חנוכה בדובאי. יש אדם, תשאל אותו, תגיד לי, בשביל מה אתה נוסע לדובאי? מה הוא אומר לך? שמע, הקורונה חנקה אותי כבר, לא? לא יצאתי הרבה זמן, אני כל כמה חודשים הולך לאיזה בית מלון, לאיזה מקום. מפסח שעבר לא יצאתי שום מקום. טוב שיש איזה מקום שאפשר ללכת. אתה יודע איזה יופי בדובאי, איזה בניינים. טוב. המטרה של אותו האדם מה? להגיע לשם, לדובאי, לראות את הנופים, לראות את הבניינים, הכל טוב ויפה. יש אדם אחר בדיוק להפך. הוא אומר לך, מחר אני נוסע לדובאי. מה קרה? אל תשאל, הסתבכתי עם שוק אפור, הסתבכתי עם כל מיני אינשי דלא מעלה, תן לי כרטיס טיסה, המקום הראשון שמקבל אותי אני בורח. אותו האדם שטס לדובאי השני, מה המטרה שלו? להגיע לשם או לא להיות פה בארץ ישראל? לברוח. אז שתי אנשים נמצאים באותו מקום. אחד המטרה שלו מה? להיות שם. אחד המטרה שלו מה? לא להיות פה. שני אנשים באותו מקום, כל אחד מסיבה אחרת. אומר בספר בית הלוי, אצל יעקב אבינו התלכדו שני הדברים האלה ביחד. גם ויצא יעקב מבאר שבע, גם היה לו עניין לא להיות בבאר שבע. למה? מה אומרת לו אמא שלו? אחרי שהוא לקח לעשיו את הברכות, הנה עשיו אחיך מתנחם לך להורגך, קום ברח לך אל לבן אחיך רנה. אז יש לך עניין מה? לא להיות פה. למה? אם אתה נמצא פה זה מסוכן שעשיו לא יהרוג אותך. ואחרי זה גם כן מה? אבא שלו ציווה אותו, קום לך פדנה ארם, בית הבתואל אבי אמך, וקח לך משם משם. אז המטרה שלו מה? להגיע לחרן. אז שימו לב, אצל יעקב אבינו היו שני דברים. גם היה לו עניין לא להיות בבאר שבע, וגם היה לו עניין מה? להגיע לחרן. כותבת התורה, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. גם היציאה שלו הייתה בתכלית שלא יישאר בבאר שבע, וגם המטרה שלו הייתה, וילך חרנה. בדיוק. אבל פה אנחנו צריכים להבין. היה לו ציווי של האבא. היה לו ציווי של האמא. לפני שיעקב אבינו נפרד מההורים שלו, אמא שלו מכניסה אותו עוד הפעם ליצחק. קח עוד ברכה. ראיתם איזה מאבק היה על הברכות בין יעקב לעשיו. יעקב אבינו התברך ויתן לך אלוהים מטל השמיים, משמני הארץ. אחרי שעשיו בא והנה עשיו אחיך מתנחם לך להורגך, אחרי שרצה להרוג אותו, אמא שלו אומרת לא תברח לחרן, אבל בוא תיכנס בדלת האחורית עוד הפעם ליצחק, תקבל עוד ברכה. בא יצחק אבינו, שוב פעם מברך אותו עכשיו ברכה אחרת. מה הוא אומר לו? ואל שדי יברך אותך ויפרך וירבך והיית לקהל עמים. מה זה יברך אותך ויפרך וירבך? מה כל האריכות לשון הזאת? אומר תרגום יונתן בן עוזיאל, וגם מביא את זה אונקלוס בקצרה, מה אומר לו? אומר לו יצחק אבינו, תדע לך, אתה עכשיו צריך להעמיד 12 שבטים, יפרך ירבך היית לקהל עמים, קהל זה 10, יפרך וירבך עוד 2. אתה עכשיו מוטל עליך להמשיך את השלשלת של עם ישראל. לך לבית של לבן הארמי, תיקח את הבת שלו, תתחתן איתה, אתה צריך להוליד 12 שבטים. מה צריך לעשות יעקב אבינו? ללכת ישר לבית של לבן ולקיים את המצווה שאבא שלו ציווה אותו. מה עושה יעקב אבינו? במקום ללכת לבית של לבן כמו שאבא שלו ציווה אותו, במקום להמשיך את השלשלת של עם ישראל, מה עושה יעקב אבינו? הולך לבית שם ועבר, תומן את עצמו 14 שנה, וישכב במקום ההוא 14 שנה שהיה בבית שם ועבר, לא שכב על מיטה, ישב, למד בהתמדה במשך 14 שנה, אחרי 14 שנה הולך לקיים את הציווי של אבא שלו. למה? הרי לא המדרש שעיקר אומרת לנו המשנה באבות, לא המדרש שעיקר אלא מה? אלא המעשה. אז אם המעשה שאתה צריך להתחתן ולהעמיד את עם ישראל, להעמיד 12 שבטים, למה אתה לא הולך לעשות את זה? למה אתה עושה תחנה של 14 שנה ורק אחרי זה אתה הולך להתחתן? אבא שלך ציווה אותך ללכת להמשיך את השולשלת של עם ישראל. אומרים בעלי המוסר, יעקב אבינו לימד אותנו יסוד גדול. מה היסוד? אדם מקבל ברכה מהרב ומהרב הכי גדול שיהיה, מיצחק אבינו. הברכה לבד לא חלה. כדי שהברכה תחול, מה צריך לעשות? צריך לעשות כלי שהברכה תיכנס לבפנים. אם אין לך כלי שהברכה תיכנס לבפנים, אז הברכה גולשת החוצה.
אומר לך יעקב אבינו, נכון, אבא שלי בירך אותי ואל שדי יברך אותך ויפריך וירבך והיית לי קהל עמים. אבא שלי בירך אותי שאני אעמיד את עם ישראל 12 שבטים, אבל לבית של מי אני הולך עכשיו? לבית של לבן הארמי. אם אני יוליד שם 12 שבטים, אני מפחד שהם ילכו בדרך של הסבא. אני עכשיו ממשיך את השולשלת של עם ישראל, אני רוצה שהילדים שלי ייצאו כולם אנשי אמת, אנשים של תורה, אנשים של מידות, של דרך ארץ. קודם כל אני חייב לעשות לי כלי במשך 14 שנה כדי שהברכה של אבא שלי תחול בפנים. אחרי שאני עושה כלי כל כך גדול של 14 שנה והברכה של האבא נכנסת, אז אני הולך לבית של לבן, אני מתחתן, אני יש ישר תיתן אמת ליעקב. הם לא ילכו בדרך של הסבא, בדרך של הרמאות. יעקב אבינו לימד אותנו, ברכה לבד לא מספיקה. חוץ מברכה מה צריך להיות? צריך גם כן שיהיה כלי. תראו, כל אדם יש לו איזה צרה, או יש לו איזה ברכה שהוא רוצה לקבל מעזרה, אם זה לזיווג, אם זה לילדים, אם זה לדירה, אם זה לעבודה, לבריאות, לא חסר. טוב, אתה יודע מה? ניסע לצדיק פלוני, ניסע לצדיק אלמוני, נביא לו דף, נגיד לו שיברך ושלום על ישראל. נו, אז אם הצדיק יברך אותו לבד, על המקום זה יתקיים? בעיקרון אם הצדיק הוציא מהפה שלו תהיה בריא, או בירך אותו ברכה והצלחה, זה אמור להיות. אבל זה כפוף למה? אתה צריך לעשות כלי כדי שהברכה תיכנס. עוד יש בדור שלנו אנשים שהיו אצל הבבא סאלי וראו אותו וראו את הניסים והתברכו מפיו, וכולם יודעים שהבבא סאלי היה ממש צדיק לא נסתר, צדיק מפורסם מאוד מאוד, וגם היה עושה ניסים גלויים. אם זה אנשים נכים, משותקים, נשים עקרות, אף פעם בבבא סאלי לא היה אומר לו, אתה רוצה ברכה, אתה משותק, אני אברך אותך, אתה תקום. תמיד הבבא סאלי היה מקדים שאלה לפני, מה? אתה שומר שבת? אומר לו, לא. אתה מוכן לשמור שבת? בזכות זה תהיה בריא? אומר לו, אדוני הרב, אני מוכן לא רק לשמור שבת, אני מוכן כל השבוע לא לגוע במוקצה, רק תן לי לעמוד. אדוני הרב, אני אדליק נרות כל יום, תן לי רק לעמוד. הבבא סאלי אומר לו, לא כל יום. שבת אתה מוכן לשמור? כן. קום. הוא לא יודע מה זה לקום אפילו. תעמוד. בן אדם בן 32 לא עמד בחיים שלו. בבא סאלי לא אמר לו, הנה אני גוזר עליך שתתרפא. לפני זה הוא עשה כלי. קודם כל מה? קודם כל הוא עשה לו כלי שיהיה לברכה על מה לחול. אחרי שהבן אדם הסכים לשמור שבת, הסכים לקבל על עבול תורה ומצוות, אישה קיבלה עליה צניעות, אחרי זה הבבא סאלי היה מברך, על המקום זה היה מתקיים. למה? זה מה שלימד אותנו יעקב אבינו. גם ברכה של יצחק אבינו, אם אין לה כלי, הברכה אין לה על מה לחול. לפני שאני הולך להעמיד 12 שבטים מעם ישראל, לפני שאני הולך מה לעשות, להמשיך את השולשלת של עם ישראל, אני חייב בנוסף לברכה של אבא שלי, אני חייב לבנות לכלי. אחרי שיהיה כלי הברכה תיכנס בפנים, ואז באמת הברכה מה תהיה? הברכה תהיה חזקה. מיד וילן שם כי באה השמש, ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו, וישכב במקום ההוא. ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. כמה היה הרוחב של הסולם? אומרת הגמרא במסכת חולין, דף צדיק א' עמוד א', רוחב של הסולם של יעקב כמה היה? 8,000 פרסאות. זה הלשון של הגמרא, 8,000 פרסאות. רק לסבר את האוזן, כמה זה פרסה? פרסה אחת, כמה זה? 4 קילומטר. 8 פרסאות, כמה זה 8 פרסאות? 32 קילומטר. 8,000 פרסאות? זה צריך מחשב כבר, לא? לא יודעים לעשות לבד. 8,000 פרסאות הרוחב של הסולם של יעקב. זה לשון הגמרא? זה לשון הגמרא. 8,000 פרסאות היה בפועל הסולם, הרוחב הסולם של יעקב. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. נשים לב, לפני שיעקב אבינו חולם את החלום, לפני שהוא יושן, מה כתוב? וישכב במקום ההוא. אומר לנו רש"י, 14 שנה שהיה בבית שם ועבר, מה? ישן, אבל לא שכב. פעם הראשונה אחרי 14 שנה, מה? וישכב במקום ההוא, משתתח יעקב אבינו ויושן. וילן שם כיווה השמש, לפי הדקדוק, איך היה צריך לומר? אומר לנו רש"י, ויבוא השמש, וילן שם, קודם כל החמה שוקעת, אחרי זה הולכים לישון.
אלא מלמד ששקעה לו חממה שלא בעונתה. במקום שיהיה שקיעת החמה בשעה 6, נהיה שקיעת החמה בשעה 3, לכבודו. אז הלך יעקב אבינו בשעה 3 וישן. תראו, אחרי שמתעורר יעקב אבינו וצועד בדרך לבית של לבן, פוגש יעקב אבינו את הרועים, כן? פוגש את הרועים. רואה אותם שהם יושבים, שואל אותם יעקב אבינו, למה אתם יושבים? אמרו לו, תשמע, אנחנו סך הכל 3, אנחנו מחכים עד שיאספו כל העדרים וגללו את האבן מעל פי הבאר. מה אומר להם יעקב אבינו? אין עוד היום גדול, לא הייתי אסף המקנה. אשקו הצון, הולכו ראו. תשמעו, אל תשבו פה בבטלה. תשקו את הצון, חבל על הזמן שלכם. מה, אתה פקח משמורת הטבע? מה, אתה משגיח? מי מינה אותך לבוא? אתה סך הכל כמה זמן נמצא באותה עיר? יום אחד, ישן קם, הלך לבני קדם. רואה את הרועים, מתחיל לתת להם דוחות. לא, אל תשבו ככה, אין עוד היום גדול. אנחנו רוצים לשבת ככה, מי אתה שתגיד לנו מה לעשות? לא, יעקב אבינו לא סתם מתערב להם. יעקב אבינו אין לו מה לעשות, אדם שיצא מ-14 שנה של תורה, הולך להתווכח לך עם רועים. הרועים האלה היו מרושתים שם באותו המקום שנים על גבי שנים. מה בא יעקב אבינו להגיד להם? הוא רואה אותם, שעה 12, כולם יושבים, כל הצון לידה. אומר להם, תשמעו, אני יודע למה אתם יושבים עכשיו ככה. אתם מפחדים שמה יהיה? שיהיה כמו שהיה אתמול. אתמול מה היה? שקיעת החמה באיזה שעה היה? שעה 3, בלי הודעה מוקדמת, בלי שום דבר. אתם רגילים כל יום בשעה 4 לאסוף את הכבשים, לקחת אותם שישתו משהו, מכניסים אותם לדיר שישנו, נכון? אתמול השתבש לכם היום. לכן עכשיו אתם בשעה 12, מה אתם עושים? אתם כבר יושבים לראות אולי גם כן החמה תשקע עוד הפעם. אומר להם יעקב אבינו, לטובתכם אני אומר, אני לא בא לבקר אתכם. אין עוד היום גדול, היום מה? יש עוד זמן, היום גם החמה תשקע בשעה 6 כרגיל. מה שהיה אתמול זה משהו ספיישל מיוחד בשבילי. היום אתם יכולים להתנהג הכל כרגיל. אבל לפני שיושן יעקב אבינו, ויקח מאבני המקום ויעשה מרשותיו. כמה אבנים לקח? 12. למה 12? כנגד 12 שבטים. מצוין. ויקח מאבני המקום. מה זה משנה לנו אם זה מאבני המקום או לא מאבני המקום? מה זה משנה? ויקח אבנים. לא, מאבני המקום. התורה מדגישה לי מאבני המקום. מה רוצה התורה לכתוב לי מאבני המקום? והמדרש כותב, איזה אבנים זה היו? מהמזבח שנעקד עליו אבא שלו, מהמזבח שנעקד עליו יצחק. לקח מהאבנים האלה ועשה אותם רצועה מסביב לראשו. למה הדגש ויקח מאבני המקום? אומרים המפרשים, תראו, עם ישראל הוא נקרא שיעורי מצווה. אומרים המפרשים, עם ישראל הוא עם הנודד. 2000 שנה אנחנו נודדים, נכון? כשהיינו בחוץ לארץ אומרים לנו תבואו לארץ. כשבאנו לארץ מה אומרים לנו? אתם כובשים תלכו בחזרה. ואם נלך בחזרה יהיה טוב. עם ישראל כל זמן שאין בית המקדש, מה הוא נקרא? הוא נקרא עם הנודד. מי היה הראשון שנטל את מקל הנדודים ויצא ממקום למקום? יעקב אבינו. ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, יצא מארץ ישראל, הלך לחוץ לארץ. יעקב אבינו צועד כדי לקיים את המצווה שאבא שלו אמר לו, קום לך פדנה ארם בית בתואל אבי אמך. בדרך מי פוגש אותו? בדרך פוגש אותו האחיין שלו. תשמע, אני באתי בשליחות של האבא להרוג אותך, אז תגיד לשם יחוד. אני לא הורג אותך מיד, אני בא לקראתך. יש לך בקשה אחרונה, אולי לא בירכת ברכת הלבנה, משהו, תעשי, אני מחכה. אני אחרי זה רוצה להרוג אותך. למה להרוג אותי? אבא שלי ציווה אותי להרוג אותך, מה אתה רוצה? אצלנו בבית מצוות כיבוד אב ואם, מצווה חזקה. אומר לו, יעקב אבינו, טוב, אתה אני רואה בא לקראתי, בוא תבוא לקראתי עוד קצת. קח את כל הכסף, כל הזהב, כל השעונים, כל מה שאני הולך להביא לקלה שלי. קח את הבגדים שלי. אני יהפך מה להיות? אני. ואני חשוב כמת. נו, מה אתם חושבים? אליפז לא הסכים? ודאי שהסכים. הלך יעקב אבינו. נכון. נכון. יעקב אבינו בדרך נס זימן לו הקדוש ברוך הוא פרש אחד שירד לאותו המים, שירד לאותו הנהר שהיה שם, וטבע, לקח את הבגדים שלו. עם איזה הרגשה הולך יעקב אבינו?
מהבית של ההורים שלי התנתקתי, אני מאוים ברצח על ידי אח שלי, ואפילו הבגדים שאני לובש עליי, בגדים שאני לובש עליי לא שלי, נשאר לי רק את המקל, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, זה מה שנשאר לי. איזה הרגשה זה לבן אדם. אבל לפחות אני הולך לבית של מי? לבית של לבן, הדוד שלי, שהוא גם כן צריך להיות חמי, אולי שם אני אמצא נחמה. טוב, הולך יעקב אבינו, פתאום הוא רואה את לבן רץ לקראתו, והיא כשמוע לבן את שם יעקב בן אחותו, ויר, וירוץ לקראתו, מה אמר אליעזר, עבד אברהם, מה הביא? הביא 10 גמלים, ודאי שזה יביא יותר, ויחבקהו, וישקהו. ויספר יעקב ללבן את כל הדברים האלה. אמר, רגע, חשבתי, הבאת משהו, לא הבאת כלום, אין לי מה לקחת אותך. ויאמר לו לבן, אך עצמי ובשרי אתה, אין לי סיבה לאסוף אותך לבית בכלל. למה? רק בגלל שאתה עצמי ובשרי, בגלל שאני דוד שלך. בעיקרון אתה לא שווה שום דבר. אומר, תראה, מהבית של ההורים שלי גירשו אותי, כן? אח שלי רוצה להרוג אותי, כמו שאמרנו, הבגדים לא עליי, גם בבית של חמי, הלחם שאני אוכל, איזה לחם? לחם חסד, איזה הרגשה היה. אבל שימו לב מה כותב המדרש. יותר מהצער הזה שאמרנו שהצטער יעקב אבינו, הצטער יעקב אבינו עוד יותר. על מה הצטער יעקב אבינו? על שתי חורבנות בית המקדש. הוא ראה בחזון שלו שצריך להיות שתי חורבנות של בית המקדש, בית ראשון ובית שני. כדי לשתף את עצמו בצער של החורבן, מה עושה יעקב אבינו? ויקח מאבני המקום, לוקח אבנים, שם מראשותיו, כדי לשתף את עצמו בצער של חורבן בית המקדש שיהיה בעוד אלפי שנים. תראו, הרמ"א בסימן תקוף נוני באור החיים פוסק לנו, הרמ"א, בליל תשעה באב אדם לוקח אבנים, שם תחת הכרית שלו, נכון? ככה פוסק הרמ"א. למה שם אבנים תחת הכרית שלו? כדי להצטער על החורבן. והוא מביא לך פסוק, מה הפסוק? שנאמר ויקח מאבני המקום, מרמז של, שראה יעקב את החורבן. יעקב אבינו ראה את החורבן שיהיה לעם ישראל. רוצה יעקב אבינו לשתף את עצמו בצער של החורבן. מה עושה יעקב אבינו? ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו, כדי להצטער גם כן ביחד עם עם ישראל. אבל יעקב אבינו לא רק ראה את החורבנות, יעקב אבינו ראה גם את הסיבה של החורבן, ואת זה הוא רצה ללמד את עם ישראל במה שהוא לקח את האבנים גם כן ושם מראשותיו. מה פירוש? יעקב אבינו ראה את שני החורבנות, ולכן הוא לקח אבנים כדי לשתף את עצמו, נכון? יעקב אבינו גם ראה את הסיבה של החורבנות. מה הסיבה של החורבנות? בית ראשון עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים, בית שני מה? בעוון שנאת חינם. אומר יעקב אבינו, אני רוצה ללמד את הילדים שלי באיזה סיבה יחרב בית המקדש, ובאיזה סיבה גם כן מה יהיה? ייבנה בית המקדש. מה? תראו, יעקב אבינו לפני שנפטר, מה הוא אומר לילדים שלו? יאספו ויגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. מה זה יאספו? בואו, תהיו ביחד. אומרת הגמרא בפסחים דף נ"ו, ביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ לעם ישראל. מה נהיה לו? הסתלקה ממנו השכינה. אומר יעקב אבינו, את הקץ אני לא יכול לגלות, אבל אני יכול לגלות לכם את הדברים שיכולים לגרום לקץ. מה? ויקח מאבני המקום, הוא לקח 12 אבנים. 12 אבנים היו אבנים מפורדים, נכון? מאבני המקום היו אבנים מפורדים, כנגד 12 שבטים. אז הוא רואה שעם ישראל מפורד, זה גורם למה? זה גורם לחורבן, נכון? כל האבנים התחילו להתקוטט, כל אחד מה אומר? עליי יניח צדיק ראשו ועליי יניח צדיק ראשו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את כל האבנים, מה עשה מהם? אבן אחת. אבל תראו, אם זה נהפך להיות אבן אחת, הצדיק מניח את הראש שלו פה, נכון? יבוא זה שלמטה, מה יגיד? עליי יניח צדיק ראשו. ויבוא זה שפה, מה יגיד? גם עליי יניח צדיק ראשו. וגם זה שפה, גם יגיד עלי צדיק ראשו. אז מה הרווחנו? לא הרווחנו פה כלום. ברגע שכולם נהפכים להיות גוף אחד, אז זה לא משנה, אנחנו כולם אחד. אז למעלה ולמטה זה אחד. בדורו של רבי יהודה בר אלעאי היו מתכסים כמה? שישה בטלית אחת. מה הגודל של הטלית? מתאים מספיק לשש אנשים או מספיק לאחד? סמיכה 80 סנטימטר, היה מספיק לשישה אנשים, איך אפשר? כל אחד היה מעביר את הסמיכה לשני. אני כבר התחממתי, החבר שלי קר לו. והשני מה עושה? מעביר לשלישי, והשלישי לרביעי, והרביעי לחמישי, וכל הלילה השמיכה הייתה נודדת, הולכת ובאה, כולם היה חם להם.
כשיש אחדות, גם שניים יכולים לישון, איך אומרים, על חוד של החרב. אבל אדם הראשון, היו לו שני בנים, קין והבל. כשלא היה ביניהם אחדות, גם עולם שלם לא הספיק. מה עשה קין להבל? ויקום קין אל הבל אחיו וירגעו. אומר יעקב אבינו, תשמעו, אני לוקח מאבני המקום 12 אבנים. כל זמן שעם ישראל מפורד, אני רואה פה מה? אני רואה פה חורבן בית ראשון ורואה חורבן בית שני. אבל אחרי שהתאגדו כל האבנים, ומה נהפכו להיות? נהפכו להיות מקשה אחת, ויקץ יעקב משנתו ויקח את האבן אשר שם מראשותיו. היה לך 12 אבנים, איך נהיה האבן? הכל נהפך להיות אחד. מה כתוב אחרי זה? וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. הנה, פה יכול להיות בית המקדש. כשאתם נמצאים בפירוד, כל אחד בפני עצמו, אני רואה חורבן. כשאתם כולכם תהיו אבן אחת, מה אני רואה? אני רואה שעם ישראל באמת יבנה את בית המקדש. זה מה שרצה יעקב אבינו ללמד את הילדים שלו, ללמד את עם ישראל. הסתלקה ממנו השכינה, את הקץ הוא לא יכל לגלות. אבל יכל יעקב אבינו לגלות איזה סיבה יכולה לזרז את הקץ. אומר להם יעקב אבינו, שאתם בפירוד 12 אבנים, אני רואה את החורבן. אבל כשאתם תהיו אבן אחת, מה נורא המקום הזה? ייבנה בית המקדש. ולכן, יעקב אבינו מיד כשמתעורר ונודר נדר, הולך לאיפה? הולך לחפש את לבן. מה הוא שואל את הרועים? הידעתם את לבן בן נחור? מה עונים לו כולם? ידענו, את מי הוא לא עקץ פה? כולם נעקצו ממנו, ידענו, כולם מכירים אותו. ויאמר להם השלום לו, והנה רחל ביתו באה עם הצאן. ויהי כשמוע לבן את שם יעקב בן אחותו, וירוץ לקראתו, ויחבק לו, וינשק לו. למה חיבק אותו? למה נשק אותו? אמר, אליעזר בא עם גמלים. זה אני רואה בא בלי שום דבר. אבל תמיד יש עליית הדורות. פעם היה פטיפון גדול, נכון? היום יש לך בטלפון את הכל, לא צריך פטיפון כזה גדול. אליעזר הביא 10 גמלים. זה יעקב אבינו, בטח יש לו איזה כרטיס זהב, לא? הולך בכל העולם, לא צריך להביא בצלצלים. ויחבקהו, אין. וינשקהו, גם כן אין שום דבר. ויספר יעקב ללבן את כל הדברים האלה. רואה אותו שהוא מתאכזב. ממשש אותו, מחבק אותו, מנשק אותו, רוצה כסף. תחזר. ויספר יעקב ללבן את כל הדברים האלה. איזה דברים? לא כתוב. אבל המפרשים אומרים, סיפר לו את כל הדברים האלה, כל מה שהיה איתו בדרך, שאליפז בא, לקח לו את הכסף ורצה להרוג אותו. אומרים, את כל הדברים האלה, זה נוטריקון מה שיעקב סיפר לו. את כל, אל תטמע. הוא רואה את לבן שהוא תמע, הוא אומר לו, אל תטמע. כי לא הבאתי דבר, ברכוש רב יצאתי משם, האלה ראשי תיבות, השיגני אליפז, לקח הכל. אל תטמע שלא הבאתי שום דבר, ידעתי מכבודו, ידעתי לאיפה אני בא, יצאתי ברכוש רב משם, אבל מה קרה? השיגני אליפז, מה עשה? לקח את הכל. ויאמר לבן ליעקב, מה כתוב אחר כך? אך עצמי ובשרי אתה. מה זה אך עצמי ובשרי אתה? אומרים ככה, לבן אומר לו ליעקב, תגיד לי, למה אליפז רצה להרוג אותך? אליפז הוא אחיין שלך, לא? למה רצה להרוג אותך? אומר לו יעקב, אל תשאל, לקחתי לאבא שלו את הבכורה, לקחתי לאבא שלו גם כן את מה? את הברכות, בשביל זה הוא שלח אותו שיהרוג אותי. אומר לו לבן ליעקב, אך עצמי ובשרי אתה, גם אתה רמאי כמוני, בוא, שבע עמדי, בוא נפתח איזה עסק ביחד, אולי נצליח לעשות משהו גדול. ולכן, תליפז? אליפז בעל הבית, אמור, הרגת אותו, אמר לו. טוב, זו שאלה. נכון. אולי גם יביא לו כסף, גם היה לו טוב, לא? יכול להיות. אבל יותר מזה, יותר מזה, שימו לב, אחרי זה לבן מה אומר ליעקב? אחי, אחי, אתה ועבדתי נחינה, מגידה לי, בוא תגיד לי מראש מה אתה רוצה, אני אשלם לך. אם לבן כל כך רמאי, למה פתאום הוא נהיה ישר? בוא תגיד לי מה המשכורת שלך, אני אשלם לך. בוא תתחיל לעבוד, אחרי זה נראה מה נעשה. אז מה, שימו לב.
אחי אחייתה ועבדתן יחינה מגיד על אמא מזכורתך, אחרי שהוא שמע מי זה יעקב, לקח לאח שלו את הברכות, ולקח לאח שלו את הבכורה, וסידר את אליפז, אמר מי יודע אותי מה הוא יסדר עכשיו, בוא נעשה חוזה, כדי שאני לא יפסיד, לא כדי שאתה לא תפסיד. אבל תראו הגאון מווילנה, אומר, מה זה אח עצמי ובשרי אתה? מה זה עצמי ובשרי? גמרא במסכת נידה, דף למד א' עמוד א', הגמרא כותבת, שלושה שותפים באדם, מי? קדוש ברוך הוא, אביו ואמו, האב, מה נוצר ממנו? העצמות, מהאם? לובן הבשר, קדוש ברוך הוא נופח בו נשמה והולך. אומר לו לבן ליעקב אבינו, אך עצמי הוא בשרי אתה, אתה קרוב שלי גם מצד האבא וגם מצד האמא. איך יעקב קרוב של לבן מצד האבא? הרי מי היה סבא של יעקב אבינו? אברהם. מי היה סבא של לבן? נחור. אברהם ולבן היו אחים, נכון? אברהם ונחור היו אחים. אך עצמי, אתה מהעצמות שלי מצד האבא. מצד שני מה? ובשרי, אתה בן אחותי גם כן, מהאם מה נוצר? בשר. אך עצמי ובשרי אתה, אין לי סיבה להכניס אותך פה, רק בגלל שאני קרוב משפחה שלך. בוא, תגיד לי מה מזכורתך, תגיד לי מה מגיע לך, אני אתן לך. אומר לו יעקב אבינו, לא רוצה שום דבר. עבודך 7 שנים במה? ברחל ביתך הקטנה. זה מה שאומרים היום, ברחל ביתך הקטנה. מה זה ברחל ביתך הקטנה? אם היה אומר לו רחל לבד, מה היה עושה? מביא לו איזה רחל מהשוק. אם היה אומר לו ברחל ביתך, היה מחליף ביניהם, עושה להם שינוי שם. אמר לו ברחל ביתך הקטנה, גם רימה אותו. והיא בבוקר מה? והנה אליה. אם כי נשאלת השאלה, אם לבן כל כך רמאי וסוחר גם כן טוב, למה שהוא אומר לו עבודך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה, הוא לא מתווכח איתו? למה הוא לא אומר לו 8 שנים? לא, 7 זה לא מספיק. לפחות 10, תרד איתו ל8, לא? אומר לו, אהבותך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה, על המקום לבן משתחווה לו. טוב, תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר, שבועיים עד יאללה, תתחיל לעבוד. למה לא התווכח איתו? מי מתווכח? מי מתווכח? מי שרוצה לשלם, מתווכח, נכון? מי שבלב הכי לא מתכונן לשלם ולא מתכונן לעמוד בדיבור שלו, אז בשביל מה לא להתווכח? בשביל מה לא להתווכח? לא טיפה, הרבה. תראו, היה פעם יהודי אחד, בא לחבר שלו, היה לו איזה חבר, אחד רמאי נוכל. אמר לו, תשמע, אני חסר לי מכונת כביסה. חסר לך מכונת כביסה? טוב. בוא לחנות, רק תגיד לי איזה דגם אתה רוצה, אני אדאג שזה יהיה אצלך. אומר לו, אבל תדע, אני אין לי מה לשלם לך. אומר לו, גם אני לא משלם, אל תדאג. אני אעביר לך את זה באיזה צורה. טוב, נכנס לחנות, בודק. יש מכונה עם מייבש, בלי מייבש, כזה אני רוצה. שואל את המוכר, תגיד לי, כמה זה עולה? זה 5,200, זה הכי טוב, זה גרמני, זה אחריות ל10 שנים. אומר לו, טוב, בסדר. בחרת, צא בחוץ. הוא עומד בפנים, החבר שלו, מתחיל להתווכח עם המוכר, כמה מזומן אתה רוצה? אומר לו, אין הנחה, זה מכונה מיוחדת. טוב, ראה, 5 דקות מדבר איתו, אומר לו, אתה יודע מה, 5,000 מזומן מספיק. לא, אני רוצה ב-4, 5, 4,900, 400, 4,900, 400, זה עולה 100, זה יורד. טוב, זה עומד בחוץ, תמיה, רואה אותו מתווכח איתו, נכנס בפנים, שומע אותו, אומר לו, טוב, לא אני, לא אתה, 4.5, חזק וברוך. טוב, אומר לו, טוב, 4.5, יאללה, שיגעת אותי, כבר לך. אומר לו, אני הולך להביא את הכסף. יוצא ביחד, שואל אותו החבר שלו, תגיד לי, אתה גם ככה לא מתכונן לשלם, נכון? שמה התווכחת איתו כל כך הרבה? אומר, תראה, מחר הוא יבוא לחנות, הוא יראה שהמכונה חסרה לו, שלא ייקב לו הלב יותר מדי, על 5,200. ייקב לו הלב רק לפי 4.5, לא? אם אתה מתכונן לשלם, יש לך מה להתווכח איתו. אבל אצל לבן הארמי בלב הכי לא התכונן לשלם. אהבותך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה, אין בעיה, 7, 8, מה שאתה רוצה. בלב הכי אני לא מתכונן לשלם. אבל שימו לב מה אומר המדרש, תלמיד טועה ברבו תולה. יש אדם שתולה את צרכונו במי? תולה את צרכונו באחרים. יש אדם רמאי, איפה הוא מרמה? בשוק.
לך לשוק מחנה יהודה, לך לאיזה חנות פה, חנות שם, תראה אותו מרמה. תגיד לו, תשמע, מה שעשית זה רמאות. מה הוא אומר לך? חס ושלום, זה לא רמאות. זה, איך אומר הפה ליועץ? לא בשם גזלה יקרה, אלא בשם הזריזות וחריצות ופיקחות. אומר לך, זה נקרא סוחר. הוא עבד על 10 אנשים באותו היום, כן? בא לבית עם 3,000 שקל. זה אמר לו מה שרצה לשמוע, וזה אמר לו מה שרצה לשמוע, וזה שואל אותו, הנעלי אור, הוא אומר לו, נעלי אור. זה אומר לו, זה הזוג האחרון. מצוין. הוא לא מרגיש שהוא מרמה. בא לבית עם 3,000 שקל. הוא הולך לישון בלילה, הוא מרגיש שהוא רימה מישהו. מה הוא אומר? היום היה לי סיעת הדשמיה, לא? ברוך השם, מפתח השם לך את אוצרו הטוב. אני סוחר טוב. ואתה רימית. אם האדם היה יודע שזה לא נעל אור, הוא לא היה קונה. תשמע, זה מסחר, ככה עושים, לא? אם תלך ככה ביושר, אתה תפשוט את הרגל. מנהג המדינה. זה אסור, אבל אדם לא מרגיש שהוא רמאי, למה? אומר לך, זה לא רמאות, אני לא גנב, אני סוחר, מה זה סוחר טוב? יודע, להוציא כסף מהלקוח. טוב, זה בשוק, זה עדיין אסור, אבל זה בשוק, יש לו עוד מורה יתרה. לבן הארמי, את מי היה מרמה? את אשתו, את הילדים שלו, את החתן שלו, אין לך אדם שפל יותר גדול מזה. אתה מרמה את החתן שלך, מרמה את הילדות שלך, מרמה את הבנות שלך, ותחלף את מזכורתי כמה פעמים? 10 מונים. אומר המדרש, היו 3 בתורה שתלו את סרחונם באחרים. אשת פוטיפר, כן? אשת פוטיפר שפיתתה את יוסף, בגדים שלבשה לו שחרית לא לבשה ערבית, אחרי שיוסף הצדיק השאיר את הבגד שלו אצלה ויצא החוצה, מגיע פוטיפר לבית, מה היא אומרת לו? הבאת לנו נער עברי למה? לצחק בנו. עניין של גילוי עריות. התעלתה את סרחונה במי? ביוסף הצדיק. קורח שחיפש תפקיד, אומר, כי כל העדה כולם קדושים ובתורת ובתוכם השם, ומדוע תתנסעו? למה אתה משה ואהרון מתנסעים? למה אתם מתנסעים על עם ישראל? אנחנו לא מתנסעים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התפקידים. אתה מחפש תפקיד. תלה את סרחונו במשה ואהרון. ובפרשה שלנו, מי תלה את סרחונו ביעקב? לבן הארמי. כשברח יעקב אבינו מהבית של לבן, רודף אחריו לבן, מה אומר לו לבן הארמי? למה רימיתני ותגנוב את לבבי? למה אתה יעקב אבינו גנב ורמאי? אני מתי רימיתי אותך? בחיים לא רימיתי אותך. הייתי ביום מחלה נחורב, קרח בלילה, ותידד שנתי מעיניי, זה לי 20 שנה בביתך, רחליך ועיזיך לא שיקלו. למה רימיתני? למה אתה יעקב רמאי? אני הלכתי איתך ביושר. אתה החלפת את המשכורת שלי 10 פעמים. למה רימיתני? למה אתה רמאי? למה אתה הגנב? ותוך כדי שהוא מאשים את יעקב אבינו שהוא חלילה רמאי וגנב, מה הוא אומר לו? למה לא הודעת לי שאתה הולך? אם היית מודיע לי שאתה הולך, מה הייתי עושה? ואשלחך בטוף, בכינור, הייתי מביא לך תזמורת, הייתי עושה לך מסיבת פרידה. אתה מרמה אותי רמאות שבתוך הרמאות? זה לבן הארמי. זה לבן הארמי. יעקב אבינו בדיוק להפך. תיתן אמת ליעקב, מהשקר מפסידים, מהאמת בסוף מה? מהאמת בסוף לא מפסידים. מוכנוי לעולם, אמן ואמן. Yeah. Yeah. Yeah.